עכשיו אנחנו עם פרופסור יוג'ין קנדל, שהיה במשך שנים היועץ הכלכלי הקרוב לראש הממשלה נתניהו, הוא יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה, ייעץ לנתניהו בסוגיות הרגישת, הרגישות ביותר. בחודשים האחרונים הוא יצא נגד המהפכה המשפטית וההשפעה שלה על תעשיית ההייטק. עכשיו הוא איתנו, פרופסור קנדל, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, כן. היום אתה מכהן כיושב כי ראש המכון למחקר מדיניות וחדשנות. בוא נדבר על כל ההשפעה של המהפכה המשפטית הזאת על ההייטק. אנחנו רואים במהלך שני הרבעונים של השנה ירידה מאוד חדה בהשקעות בהייטק. אבל גם ראש הממשלה, גם שר האוצר, גם פיץ' אמרו בסקירה האחרונה שלהם, זה נובע מכך שההייטק העולמי נמצא במשבר, לאו דווקא בגלל המהפכה. מה אתה חושב? בוא נגיד שפיץ' לא אמר את זה, אבל תראי, המכון שלנו, יש לו שני תפקידים. תפקיד אחד זה להחזיק אצבע על הדופק של ההייטק הישראלי. והתפקיד השני זה לשבת על התורן ולהסתכל קדימה, לנתח מגמות, אתגרים, סיכונים וגם הזדמנויות. ובשני הכובעים האלה אנחנו מאוד מאוד מודאגים. אחד, כמו שאמרת, יש לנו בעצם סדרה של רבעונים, שכל רבעון הוא, הוא יותר בעייתי משלו. יש מלא מלא נורות אזהרה, בין אם זה מספר חברות שממוקמות, בין אם זה השקעות, בין אם זה חברות שנרשמות בחו"ל, בין אם זה פיטורי עובדים. זאת אומרת, אנחנו בדופק, אנחנו לא במצב טוב. מצד שני, בראייה קדימה אנחנו מאוד uh, מודאגים כי יש לנו תחרות הולכת וגוברת על החברות והאנשים שלנו. יש לנו טכנולוגיות חדשות כמו AI שנכנסות ואנחנו לא ערוכים כמדינה. אין לנו תוכנית אסטרטגית כמו שיש למדינות אחרות. אז משני הכיוונים אנחנו היינו מצפים שבזמן סערה, כמו שאומרים, תשמע, יש סערה בעולם, אז גם אצלנו יש. אבל בזמן הסערה אתה מנסה, גם בסערות האחרות, בשנים האחרונות, במשברים האחרונים, מה עשתה הממשלה? הממשלה שיתפה פעולה עם ההייטק, עם הסקטור, ו... <עכשיו> ובסופו של דבר הסקטור יצא מחוזק מהמשברים. היום יש תחושה שחלק מהממשלה, או חלק לפחות חלק מהקואליציה, הכריזו מלחמה על ההייטק. זאת אומרת, אתה שומע כל מיני התבטאויות. זה מילים מאוד חטפות, מה שאתה אומר, שבעצם הממשלה... מכריזה מלחמה על הענף הכלכלי החשוב ביותר, זה שמוביל את ישראל, את כלכלת ישראל, קדימה. אני, אני מאוד אני מאוד מודאג בזה, אבל לפחות, תראי, אני לא יודע אם, אם הממשלה הח, החליטה שהיא מכריזה מלחמה, אבל א', חלק ניכר מהייטק מרגיש שהכריזו עליו מלחמה, וב', מהתבטאויות של חלק מהאנשים בקואליציה, שיעופו מפה וכן הלאה, אם אנחנו נעוף מפה. תראו, מדינת ישראל היא מדינה עם שכר גבוה ופריון עבודה נמוך. אנחנו לא יכולים להתחרות עם מלזיה על תפקידי ייצור בסיסיים, ואנחנו לא יכולים להתחרות עם גרמניה על ייצור מתקדם. מה אנחנו יכולים? אז מה ששינוי בעיקר את ההייטק? יש לנו רק חדשנות, זה מה שיש לנו. זה מה שיש לנו. כאילו אנחנו, אף אחד לא צריך מאיתנו כמעט שום דבר, יש לנו קצת פוספטים, קצת גז, וזה טריוויאלי. אז יגידו תומכי המהפכה. אז מה אכפת למשקיעים בהייטק הישראלי? הם רוצים את המהנדסים המוכשרים שלנו. מה אכפת להם שעברה עילת הסבירות? זה יכול להיות שזה נכון, אבל למהנדסים אכפת. למשקיעים אולי זה לא אכפת, אבל עדיין... למרות שגם עדיין... להם אכפת, כי בסוף אנחנו רואים ירידה. אבל עדיין, אחרי... בדיוק, למרות שמה שאת אמרת בעצם לא אכפת להם כעיקרון, כי בסופו של דבר הם יכולים לקחת את המהנדסים ולהעביר אותם למקום יותר בטוח. לכן מה אכפת להם להשקיע במהנדסים. אבל עדיין אנחנו רואים ירידה. אתה אדם מאוד מאוד זהיר. בדרך כלל אני הרבה זמן מנסה לשכנע אותך להתראיין. סוף סוף היום אה, הסכמת להגיע. כי באמת היית מאוד קרוב לראש הממשלה, והוא מאוד אה, אה, מעריך אותך. מה אתה חושב קורה לו? לחלק מהציבור זה נראה שראש הממשלה נמצא בסוג של ורטיקו. שומע כל כך הרבה אזהרות, גם על המצב הביטחוני, גם על מצב כשירות צה"ל, גם את האזהרות הכלכליות האלה. ומה, זה לא מזיז לו? אני לא יודע לתת לך הערכה של מה ראש הממשלה חושב. מה שאני כן יכול להגיד, שאני בעבר... גם מרחוק וגם מקרוב, ראיתי את ראש הממשלה מפגין מנהיגות מאוד מאוד מרשימה וקבלת החלטות נכונות כלכליות שלא היו גם לא פופולריות וגם הביאו התנגדות מהקואליציה שלו. והוא עדיין קיבל אותם בזמנים קשים ו ועמד עליהם. וזה בעצם מה שהביא לו את המורשת כמר כלכלה. נכון להיום, הוא וגם ממשלתו, לדעתנו, עומדים על פרשת דרכים וצריכים לבחור. או שהם בוחרים מדיניות כלכלית, אחראית ונבונה בהינתן המשבר שהם מדברים אבל, עליו. אבל איך נתניהו לא מבין? או ש, עוד פעם, אני לא יודע. או שהם בעצם, מה, ש, מה שנעשה עכשיו זה בעצם משחק ברולטה רוסית. גם עם המורשת שלו וגם עם הכלכלה של, של כולנו. ולא חסר מדינות שבגלל אידיאולוגיה ובגלל איזושהי התעקשות על משהו פוליטי, איבדו את הכלכלה שלהם. אז אני, אנחנו לא יכולים, אין לנו את הלוקסוס במצב ביטחוני שלנו לעשות כזה דבר. פרופ' יוג'ין קנדל, שוב תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה, כן.